הטיפ הזהב שלך למתחרה מתחיל? ליהנות. אם אתה לא נהנה מה שאתה עושה, אז אתה נראה לי במקום הלא נכון. להיות בלי אגו, לבוא רגוע, לא לוותר, וזהו, ליהנות. להיות מוכן להשקיע זמן, כסף, אנרגיה, להתמסר לתהליך הזה. אל תהסס, תלך על זה, נותנים לך אופציה, הזדמנות. לעבוד קשה, אין פה יותר מדי סודות. ברגע שמוצאים את ההנאה בדבר הזה, זה הרבה יותר זורם. לנצל כל הזדמנות שיש, לצבור כמה שיותר ניסיון, אם זה תחרויות קטנות, תחרויות גדולות. לקחת מישהו טוב שילווה אותך, כי אני חושב שכמתחרה מתחיל אתה מצפתה מאוד מאוד מהר, לעבוד בנפחים לא מתאימים, להיכנס באיזשהו לופ כזה שאתה יכול להתחיל להיפצע מאוד מאוד מהר. לבנות את עצמך לאט לאט, הכי חשוב זה הבסיס. אם הבסיס שבור, הבניין נופל. מה דוחף אותך ככה להתאמן חזק יותר? להישאר בריא וחזק בשביל הילדים. לחשוב שזה בשביל עצמי קודם כל, ולעשות. כיף להיכנס, להיות חלק מהאירועים האלו, זה זכות שיש לי, ולהרבה מאוד אנשים אין את היכולת לעשות את זה, אז אני נהנה מזה. אני יודע מה הגוף שאתה מסוגל, ואני רץ על זה, בלי לחשוב יותר מדי. בהתמדה, כי בסוף, אם אני לא אתמיד, אז אני לא אגיע לשום מקום. אני לא באה ושמה לעצמי ביום-יום מטרות שאי אפשר לעמוד בהן. אני חושב שיש משהו בספורט הזה שהוא טיפה יותר מיוחד משאר ענפי הספורט, כי אתה מול עצמך, כל פעם אתה שובר איזושהי תקרת זכוכית. כמתחרה אתה נכנס לאיזשהו לופ בשלב מסוים שאתה מתאמן כל הזמן לבד, וזה מאוד מאוד קשה. אז לי מאוד עוזר לחזור להתאמן עם הקבוצה. יש את האימון, אני בא, עושה את מה שאני יכול, וממשיך הלאה. זה המוטיבציה שלי, ההרגל.